אבל היא שמרה על אופי כמו של כפר ערבי קטן וחביב, שבין היתר משך אליו מאות אומנים. חלק קטן גרים פה, אבל הרבה מאוד מציגים בו, ולמעשה כל המרחב של ואדי ניסנס הפך להיות מוזיאון ללא קירות, מתחם מוזיאלי ענק ופתוח לקהל, וכל דבר משמש להצגה של מגוון יצירות אמנות, שחלק מהן אנחנו נתעכב ונשמע את הסיפור שלהם. הבהיים יהודים לערבים, וככה לקדם את הדו-קיום בין ערבים ויהודים. מטענתם, אחת הבעיות זה שהחברות אף פעם לא מתארות אחת עם השנייה, לא צריך אף פעם באמת לפגוש וליצור דיאלוג אמיתי בין הדתות והחברות השונות. ובחזית הבינה שלנו כמה יצירות מעניינות. אז חברים, כל מי שהלך שם לפינה, אם אתם רוצים רק להציץ שתבינו על מה מדובר, אוקיי? תציצו, תחזרו לצל. תסתכלו, יש פה שלוש יצירות מתכת, אל תרימו את הראש למעלה, אוקיי? אל תרימו את הראש למעלה. מה זה אמור לייצג? מה זה מזכיר לכם? סביל. סביל. מה זה? זה בית דת, אוקיי? בית דת כלשהו, אוקיי? בית דת. אוקיי, אם תסתכל למעלה אתה כבר תבין, אוקיי? בסדר, יש פה סמל של... אבל אם נחתוך רגע את השער, מגן דוד והצלב, ונסתכל מתחתם, אתה רואה פה שלושה מבני דת, אבל אם לא היית רואה את הסמל למעלה, לא היית יודע מה זה מה. הרעיון שלנו זה אותו רעיון כמו שדיברנו עם בית חב"ד וכו'. חברים, יש הרבה יותר משותף מהמפריד, בואו נתמקד בו, אוקיי? לא חייבים להתמקד במה ששונה, אלא במה שמשותף. כן. רציתי להגיד איזה מילה טובה, אני בתור נער חיפאי, הייתי מגיע פה בתחילת שנות ה-70 לריקודי המשותפים עם הנוצרים והמוסלמים. אוקיי, אז משתף אותנו פה, מה שמך? משה. משה, שכנער חיפאי היה מגיע לכאן והיה לו חוג מחול, מה זה היה? ריקודי עם. חוג ריקודי עם? ריקודי עם שלנו. חוג ריקודי עם שרקדו ביחד יהודים, נוצרים, מוסלמים. שני הבניינים? כן, כן. שם זה היה. כן. זה קומפלקס של בניינים שהכל חלק מ... זה נראה כאילו שחיברו את זה אחרי. אין לזה שום... מישהו... זה היה מתוכנן ככה. לא, זה היה מתוכנן ככה. האומנית תכננה את זה בדיוק ככה. אבל איפה הריתוך? רואים שפה זה ריתוך חובבני. נכון. בכוונה. יותר קל היה להביא את זה בנפרד ולרתח במקום, זה הכל. טוב, חברים, בואו נתקדם עוד טיפ-טיפה. מי שצריך שירותים, שירוץ פנימה בינתיים, אנחנו עוצרים פה לכמה דקות. הקיר הכחול המוזר הזה מבוסס על כל המצפות האלה חברים ומתבסס על שיר בצרפתית, שיר שנקרא גשם על גגות. מה השיר הזה אומר חברים? שכשהגשם יורד, הוא יורד באותה עוצמה על כל הגגות, לא משנה אם זה בגג של בית יהודי, מוסלמי, נוצרי וכולי. הגשם לא מפריד בין דתות ועדות ותרבויות, הכל אותו דבר.
השיר הזה תורגם גם לעברית, אנגלית וערבית. זה חלק מהרעיון, אתם יכולים לראות, השיר גם מדבר לא רק על זה, אלא גם זה שיש גבולות. הקו הזה שאתם רואים, קו מקווקו ומספרים, זה בעצם מייצג קו גבול. והמשורר, מה שהוא מבקש, ואחר כך האומן מייצג את השיר הזה ביצירה הזאת, מה שהוא מבקש, בוא נמחק את הגבולות, בוא ניתן לגשם לשטוף את הגבולות. רעיון יפה, לא יודעת כמה הוא פרקטי בווילה בג'ונגל שלנו, אבל בתיאוריה זה רעיון יפה. כן, חברים, הייתה פה עוד יצירה מאוד מעניינת בצד השני שהורידו אותה ממש לאחרונה. היה פה מגדל שמירה, ממש בוטקה כזה על עמודים, מגדל שמירה של פעם שכולנו מכירים עוד מהטירונות, אבל המגדל שמירה הזה היה בעצם שובך יונים, מעוצב כמגדל שמירה, שזה עוד פעם להראות את הדואליות של מלחמה ושלום ולא של טולסטוי, אלא עד כמה דברים זהים יכולים להיות לשמש ל... זה משהו שקיים היום, מה זה? האחווה הזאת, על זה אתה מדבר, זה משהו שקיים היום? האחווה, תשמעי, קודם כל אני מדבר פה על יצירות אמנות ורעיון שהן מנסות להעביר, אוקיי? האחווה. אני שמרתי את זה לסיכום, אני אגיד את זה ככה. בוואדי ניסנס, העיר התחתית של חיפה, באמת יש דו-קיום, באמת. אבל השאלה אם זה התקווה לזה שבאמת יש תקווה ליהודים ערבים, או שזה היוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, זאת אני אשאיר כשאלה פתוחה. עוד שאלה, צריך להישאל, יש את המקום של נווה שלום, שגם מנסים לעשות דו-קיום. את התרון. השאלה, אם האנשים שמקיימים את הדו-קיום הזה, הם באמת מרגישים שהם נאמנים למדינה. מעבר לביקורת. אבל השאלה אם באמת הם מרגישים הם עושים את זה למען האנשים, אין לי תשובה על זה, אני כן יודע על הדילמות שעוברים תלמידים באותו יום על איך לחגוג יום עצמאות ויום הנכבה בכיתה אחת. יש בית ספר, אוקיי, לכן אז תשמעי, קודם כל האמת תמיד איפשהו באמצע, לכל דבר יש 50 גוונים של אפור. אני חושב שכל אחד צריך למצוא מה מתאים לו. יש משפחות שמתאים להם דווקא חינוך כזה, לרוב לא, ולכן אולי הדרך הנכונה זה לתת חופש לאנשים לבחור, אבל בשום מקרה לא לאלץ אנשים לחיות בכוח שתי תרבויות כל כך שונות. זו... הדילמה היא, אם אנשים כל כך שומרים על קיום של כבוד אחד על השני, האם בסופו של דבר המדינה נשארת לאחור, או אם עושים את זה למען המדינה? האם זה אנשים או המדינה? זה צריך לצאת בדרך ביחד. זה שאלות שאנחנו לא נענה עליהן היום. כן, חברים, יש פה עמוד תאורה, לא, סתם. חברים, אם הוא לא היה שם לב, אף אחד לא היה יודע שאנחנו עומדים על יצירת אומנות, ממש. מה זה חברים? דקל מפלסטיק. עץ דקל, הוא לא מפלסטיק. הוא לא מפלסטיק. אני לא זוכר את שמו של האומן, אבל דקל זה סמל לניצחון, לסגסוג, לפריחה. אבל זה סמל לניצחון, סגסוג ופריחה כשיש לו עלים, אוקיי? יש לו ענפים והוא פורח. פה הגזע כתום, מה שמעיד על אחד מהשניים. אוקיי? או שעוד לא הגענו לסגסוג והפריחה של יחסי יהודים ערבים, או על חוסר תקווה של האומן ללהגיע למצב אמיתי כזה. דקל, כשאתה קוראת אותו, הוא לא יגדל מחדש. הוא מת. הוא לא יגדל. זה הפרשן. אגב, הרחוב הראשון של השעה, זה נקרא רחוב ירושלים, כל הרחוב... אם אני מוכן. תגיד לי, כן, חברים, בואו נלווה אותו לצל. לאן נעלם הבית כנסת פה בציור הזה? רק מסגד יש? אני לא יודע, אתה הכרת בית כנסת בציור הזה? שואל למה אין. שואל למה אין, לאן נעלם? זה ציור, תשמע, זה ציור של השכונה, אוקיי? ציור של השכונה, ברקע אתה רואה את הבניינים המודרניים, אבל מקרוב, קצת גרפיטי של מה שקרוב. הזכרת גרפיטי, בואו נראה עוד גרפיטי אחד יפה. בואו, אני רוצה לראות לכם עוד גרפיטי מעניין. חברים, מי יודע מה ההבדל בין גרפיטי ואמנות רחוב? זה
מישהו פה אמר בעיני המתבונן. לא. מה ההבדל בין גרפיטי ואומנות רחוב? הישועה הזאת פה משמאל, זה גרפיטי ואומנות רחוב, למה? אומנות רחוב. למה? כי זה מצויר יפה. אז אתה אומר שזה קשור ליופי. אני אומר לך שאתה טועה בענק. אין קשר ליופי. חברים, ההבדל היחיד בין גרפיטי ואומנות רחוב, תראה זה? תראו משמאל, הפרטף של הגרפיטי הזה, אבל קומפלקס שם. גרפיטי מאוד ייחודי ומעניין של קבוצה מאוד מעניינת שקוראים לה Broken Fingers. Fingers עם Z בסוף, אצבעות שבורות, Broken Fingers. טוב, אני לא אעבור פה, אני רחב מדי. אז חברים, רק בזהירות רבה. בקיצור, הברוקן פינגרס, חבורה של ארבעה צעירים חיפאים שהיו מסתובבים להם בלילות, מוצאים קיר לבן, מציירים עליו מה שמתחשק להם באותו הרגע. למחרת בבוקר עיריית חיפה הייתה מתעוררת, אומרת, עוד פעם הברוקן פינגרס האלה, עוד פעם עושים לנו ונדליזם בעיר, צובעים את הקיר בלבן. למחרת בלילה הברוקן פינגרס מגיעים, אומרים, יש לנו קנבס לבן חדש לצייר עליו, נפלא. באיזשהו שלב נמאס להם ממשחקי החתול והעכבר הללו, והעירייה פשוט החליטה לזכור את הברוקן פינגרס כדי לצייר איפה שהעירייה רוצה. ככה הם הפכו מצוות של גרפיטי לצוות של אומנות רחוב. תכף האוטו הצהוב הזה של המילניום יזוז, תוכלו לראות את אחת היצירות הללו. ברוקן פינגרס. כתוב שם ממש באמצע באנגלית, ברוקן פינגרס. רק שבסוף זה עם Z. יש מין קטע כזה אצל אומנים שמחשבים את עצמם לכתוב את השם עם שגיאת כתיב מכוונת. דוגמה אחת חברים, הביטלס. יש תרגום שגוי מהיסוד לעברית, החיפושיות. ביטלס חברים זה ביטלס, חסרי הקצב. חסרי הקצב. אני מצייר אם הרסתי פה למישהו את הילדות. אז פה זה הברוקן פינגרס, אצבעות שבורות, אבל עם שגיאת כתיב מכוונת. להשקיל את זה ולא נכון, זה גפן, איך קוראים לה? שקרא לזה טעויות, כן. שוויתי את אביב גפן והטעויות לביטלס, תודה רבה. אבל רומן, זה מה שקורה. אז חברים, הקבוצה הזאת שהפכה מארבעה פרחחים בחיפה, הפכה להיות מעצמה עולמית באמנות רחוב, מוזמנים לכל הפסטיבלים הכי נחשבים בעולם. בניו יורק, ברלין, המבורג, פריז. יש להם שמות או שהם עלומים? הם בכוונה עלומים, כי ככה זה, כי זה באופנה. תדע לך שלפני איזה שלוש שנים, אלנה רובינשטיין בתל אביב, בביתן אלנה רובינשטיין. חבר'ה, תנו רק לאוטו לעבור. הייתה תערוכת גרפיטי והכניסו את האמנות רחוב לתוך המוזיאון. שזה היה משהו מאוד גדול, והכניסו גם שמות, יש שם אישה אחת. אישה שמצייר, אבל נפלא. בואו נתקדם חברים. חבר'ה, אנחנו נראה עוד בסיור השני היום, מי שיהיה, נראה עוד כמה וכמה יצירות שלהם, כולל בניין שלם של שלוש קומות מכל הכיוונים שהם ציירו. חבר'ה, הבניין היפה עכשיו מימין, אוקיי? זה שמשופץ מימין. תסתכלו על זה. בניין מאוד יפה, אבל לא נראה כזה עתיק, הוא נראה חדש ומשופץ. חברים, הבניין הזה היה הבניין של העיתון אל-איתיחאד, כן, האיחוד, אל-איתיחאד, האיחוד, בניין של העיתון של המפלגה הקומוניסטית בארץ ישראל. כתבו בו אישים כמו אקוניס, מיקוניס, כן. לא, לא, יש את הגרסה העברית, זו הדרך. אוקיי, למפלגה הקומוניסטית, מק"י ורק"ח היו, היה את העיתון בגרסה העברית, והעיתון, זה כמו הארץ, יש את הגרסה העברית. כן, כתבו פה אמיל חביבי, טובה, יש רכב, חבר'ה בואו תצמדו לצד אחד. רגע, תן לי לספר את הסיפור. בוא נעבור מעבר לגדר, הכי טוב. יאללה חבר'ה, תנו לרכב לעבור. חברים, אז אמרתי אליתי אחד, האיחוד, כן?
עיתון נקרא האיחוד של המפלגה הקומוניסטית. הרבה איחוד לא היה כאן. כשבשנות ה-50 המנהיג של אלג'יריה קיבל מסטלין את פרס לנין לשלום. הדבר הראשון שהוא עשה בנאום שלו היה להכריז פרס לנין לשלום. הדבר הראשון שלו היה להכריז חובה להשמיד את ישראל. המפלגה הקומוניסטית בישראל תמיד היו, חבר'ה, יש עוד רכב שמגיע, בבקשה תפנו את הכביש. המפלגה הקומוניסטית בארץ תמיד הייתה בדילמה של נאמנות כפולה, של מצד אחד נאמנות למדינת ישראל, סוג של, מצד שני נאמנות למדה ראשה, אוקיי? עם הרוסיה, ושמש העמים סטלין. אז המנהיג היהודי של המפלגה הקומוניסטית פרסם מאמר בגרסה העברית בזו הדרך, שמגנה את מנהיג אלג'יריה על זה שהוא אומר בוא נשמיד את ישראל, זה הדבר הכי חשוב בעולם. והתבקשו לפרסם את הגרסה, אותה גרסה של המאמר בערבית בעיתון, עלית יחד. פה בעיתון סירבו. על זה הייתה אחת הסיבות לאחד מהוויכוחים והפיצולים במפלגה. אוקיי, אז איכשהו תמיד כל דבר שנקרא איחוד ומאוחד מראה על פיצול. בשנות ה-70 ירדו מהמפלגות. עכשיו, הבניין הזה, חברים, לזוז מהכביש, חברים, לזוז מהכביש, בבקשה. הבניין הזה ספג פגיעה ישירה של טיל במלחמת לבנון השנייה ב-2006. כל החלק הזה של הבניין, כל החלק השמאלי פשוט נמחק. רוב הארכיון של העיתון נעלם לו, התאדה מעל פני האדמה. מס רכוש השקיע פה מיליונים, אוקיי, אם לא עשרות מיליונים, בלשפץ את הבניין הזה, גם כי צריך, כל בניין שנפגע מטיל, אבל גם כי זה בניין היסטורי לצורך העניין. בסדר? אנחנו נכנסנו הרגע לבדי נסנס. ברגע שחצינו, חבר'ה, הכביש שחצינו, ששם, זה נקרא, בעבר, הרחוב הזה נקרא שדרות האום, אוקיי? שדרות האום כהוקרה לאום על תוכנית החלוקה. עד שהאום ב-75 מקבל עוד החלטה אומללה, ציונות שווה גזענות, בחיפה כמו בכל מקום אחר מאוד מאוד נעלבים, משנים את שם הרחוב מסדרות האום לסדרות הציונות, כדי להראות לאום מאיפה משתין הדג, כך זה נשאר עד ימינו. מה קורה בבניין הזה היום? אני לא יכול שניים במקביל, כן. מה קורה בבניין הזה היום? הבניין הזה, למיטב ידיעתי, המערך של העיתון כבר לא פה, אבל זה כן שייך ל... למפלגה, אבל אני לא יודע להגיד לך בדיוק מה קורה פה, לא יודע להגיד לך. העיתון זה עדיין פעיל? העיתון פעיל זה עיתון יומי שיוצא כל יום בערבית, העיתון הערבי היחיד שיוצא מדי יום. בתור מה זה משמש היום המבנה? המבנה הזה לא משמש יותר כמבנה של העיתון. בפועל. מה הוא משמש? העיתון עצמו, אוקיי, הוא משמש כזרוע של מפלגת חדש. אני לא יודע להגיד לך בדיוק למה המבנה משמש כיום. אני יורד משם, אבל אני רוצה להצביע, הבניין ששם בדיוק לפני עץ האורן, אוקיי? זה בניין ששם מתגוררת דמות מאוד מיוחדת בוואדי ניסנס. חברים, אתם יודעים, מצד ימין רואים עץ בראש גבוה, הבניין שלפניו. לא, דמות חיובית לצורך העניין. חברים, איפה נולד סנטה קלאוס? מי יודע, איפה הוא גר? פינלנד. יש אומרים בפינלנד, יש אומרים בכותל הצפוני, כולם טועים חברים, סנטה קלאוס האמיתי גר לו פה בבניין הזה. האמיתי, טוב שאמרת האמיתי. האמיתי, ברור. תגיד, אבל מה זה היה? ועד נסנת, זה היה מעברה, מה זה היה? אנחנו באמצע סנטה קלאוס. מי גר פה, סנטה או קלאוס? אז פה נולד בחור, שמנמן, הוא כבר נולד עם זקן, קוראים לו ניקולאוס, מלידה, אוקיי? בגלל שהוא נראה ככה, כזה שאני נראה רזון לידו, עם זקן כזה מאוד מאוד מכובד, הוא מלכתחילה נראה כמו סנטה, כאילו זה היה כל כך טבעי, שכשנולד חג החגים בחיפה, מיד שכרו אותו להיות הסנטה קלאוס הרשמי. מאז הבית שלו הפך להיות בית פתוח, אוקיי? זה בית פתוח, תמיד בקישוט של סנטה, וזה הבית הפתוח של סנטה קלאוס, תחנה חובה למי שמגיע לפה בחג החגים. חינם פשוט לבוא, להיכנס, לראות, ואם אתם רואים דמות של סנטה קלאוס מסתובבת, בחיפה יש סנטה אחד ויחיד וזהו, ניקולאוס. באמת? כי אני הייתי כאן והוא גם רוקד בערבית. יכול להיות שמישהו פה הופיע, אבל בגדול הוא הסנטה, הוא יושב גם במושבה הגרמנית, גם בוואדי. כל הסיפור שאתם רואים בסרטים, ילדים על הברכיים ומה אתה רוצה. הוואדי זרם מאיפה לאיפה? הוואדי זה הרחוב פה למטה, שאנחנו עכשיו נחצה אותו. הוא זרם מכיוון הים? הוא זרם מההר אל הים, כן. באופן טבעי, כמו כל ואדי.
זה לא היה שכונת עוני, אמרתי שכשחיפה, בואו נקרא לזה בגלל, יצאה מהחומות, אוקיי? ממש בגלל, כי זה לא כמו היצאה מהחומות בירושלים. איזה כניסה אנחנו פה? אני לא יודע להגיד לך עכשיו. אז אמרתי שהיהודים עלו למעלה לאזור הדר, שזה השכונה שכרגע מולנו. הנוצרים הגיעו לאזור הזה, והמוסלמים לוואדי סאליב. ובגדול ככה התחילה חיפה להתפתח. אתה מדבר על תחילת המאה. כן, כן. סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. גם המדינה כבר הכניסו גם יהודים לוואדי סאליב. נכון, נכון. ברור, ברגע ש... אחרי הגירוש של... למוסלמים, כן. גירוש סלש בריחה, אוקיי? של 40 אלף... סמי מיכאל כותב בספר שלו חסות, קצת נסגר, על אישה אחת שלקחו לה חסות. אוקיי. טוב, זה סיפור שאני לא מכיר. זה נקרא חסות. אוקיי. וגם מי שכתבה על זה גם, זה רינה מיטרני. חברים, תתמקמו בצל, אבל לא על הכביש. אוקיי, חברים, תסתכלו על היצירה בפינה של הקיר, שם. אוקיי, כולם אחרונים, אני אחכה שהאחרונים יגיעו. סיכת ביטחון. כן. כאן באו הנוצרים? כן, זאת הייתה שכונה נוצרית. חברים, ואדי ניסנס במקור שכונה נוצרית טהורה. היום כ-8,000 איש מתגוררים פה, הרוב כבר מוסלמי. ניסנס, אמרת שזה נמיה באיזה שפה? בערבית. ניסנס זה נמיה בערבית. יאללה, היו פה נחשים? כאילו שהיו נמיות נמיות נמיות. תרשה לי הרחת, אני נולדתי פה. כן. מאז ומתמיד ואדי ניסנס הייתה מוסלמית נוצרית, באו פועלים מן הגליל לעבוד בחיפה והשתכנו פה. זה לא היה נוצרי טהור, לגמרי לא. טוב, מתקנים אותי. אני נולדתי פה ואני יודעת. מתקנים אותי. ואני גם לא מדבר, אבל לגמרי לא. בסדר, אני לא מתווכח, אני לומד ומחכים כמו כולם. לא צריך להתעצבן, אני... מתקן את עצמי ולומד. אבל אם מתקנים אותי, השכונה לא הייתה נוצרית טהורה, אלא היא נולדה מלכתחילה כגם נוצרית וגם מוסלמים התגוררו בה. היום, חברים, אני יודע בוודאות להגיד לכם שיש פה רוב מוסלמי. חברים, אני רוצה לדבר איתכם על היצירה המעניינת שם על הקיר, שנראית כמו מה? סיכת ביטחון, חברים, סיכת ביטחון. אבל, חברים, הסיכה פתוחה. אז יש ביטחון או אין? הביטחון פרוץ. אין ביטחון, הביטחון פרוץ. עכשיו תשימו לב, חברים, יש את הקו הזה של הסיכה, מה הוא מזכיר לכם, מין קו מקווקף כזה? יש פה גם תזכורת לים התיכון, אבל גם, חברים, יש פה תזכורת לגבולות. ככה נראים קווי גבול אצלנו. או במילה אחרת, it's complicated, הכל מסובך תמיד, כן? הכל מסובך, כן, אנחנו צריכים להגיע לאיטליה, אבל יש פה עוד איזה אלמנט יפה. תשימו לב, חברים, יש מצד אחד תאגן של הים התיכון, או לצורך העניין, אפשר גם לדמיין שכחול זה מייצג את ארץ ישראל. אבל יש גם את הצל שיוצר את הסיכה על הקיר, שמתי שלא תבואו לפה, הצל אף פעם לא יתאים לחלום של החלום הכחול ברקע. זה, חברים, בצורה כל כך פשוטה, אוקיי? עם סיכת ביטחון פשוטה, לייצג את כל הקונפליקט, את כל הבעיות שיש לנו פה. זה ממש חידת היגיון מרתקת, ולכן לא תופתעו לגלות מי יצר את היצירת האמנות הזאת, שהיא בעצם חידת היגיון חמודה, דן חמיצר. דן חמיצר. אבל חמיצר? שים לב שלמרות שזה חד בקצה, זה הולך כלפי מעלה, אז אולי יש תקווה. אולי. לא, אבל זה חד בקצה. זה דגל גרמניה. אמרתי, למרות שהוא חד בקצה. שואלים פה למה יש פה דגל גרמניה. טוב, חברים, כל מי שמכיר שכונות ערביות וכאלה ואחרות, תמיד ימצא דגלים של נבחרות כדורגל, במיוחד שהמונדיאל קרב. ספציפית פה יש גם מסעדה. מסעדה, המסעדה מספר אחת בחיפה, היא לא קשרה, אבל פה הכניסה, זה. איפה זה?
סגור? אני לא יודע למה סגור עכשיו. הפסל שלמטה מתכתב עם הסיכת ביטחון או אין קשר? אין קשר, אין קשר. אז המסעדה הזאת היא בניהולה של אחותו של נורמן איסה, זה מעבודה ערבית. תגיד לי, ומי זה הדמויות האלה כאן בחצה? אז שם יש דמות של זוג בליל כלולתם עם השלט והדלת הפיקטיבית של מישהו גר כאן עד 48. זה הערבים מתלוננים על הגירוש של בריחה. רמז. כן. חברים, בואו אני רוצה להראות לכם עוד משהו מיוחד, אבל אנחנו נצטרך לעלות פה באיזה סמטה צרה. בואו אחריי. נחכה שכולם יגיעו. לא, לא, בסדר, הנה, וואלה. הגדוד הזה היום קיבל מאפים. אז הנה, קצת תחזיק את זה. הנה, הנה, גדוד דרקון, הנה. הנה, אולי ככה? היום קיבלו צ'ופר עם הגדוד הזה. זה מוזר מהרבה. רואים את כל הדרקון אבל? כן, אחר כך אני מסלם את זה. יש? אז אני אגיד. טוב. חברים, אנחנו פה בשביל לראות אמנות, אבל לא הבאתי אתכם לפה בגלל הדרקון הזה, אוקיי? לא הדרקון פה מעניין אותי, מעניין אותי דווקא הדבר הזה, היצירת אמנות מקרמיקה היפה הזאת, או יותר נכון, לא היצירה עצמה, אלא מי שיכין אותה. מי שיכין אותה זו אמנית בשם חיה תומה, שהתפרסמה לא רק בזכות באמת יצירות קרמיקה יפהפיות שלה, שמי שישים לב יכול לראות, מה זה מזכיר לכם? עץ חושן, חושן. עץ, חושן, כל מיני דברים. חברים, זאת אישה. תסתכלו, חבר'ה, יש פה זוג עיניים, אוקיי? יש פה חזה, יש פה שר. גם אני לא רואה אישה. זה צנועה, היא צנועה. גם אני לא רואה. חברים, צריך דמיון באמנות. טוב, כל אחד רואה מה שהוא רוצה, חבר'ה, זה בסדר. יש לה עוד יצירה דומה שזה אישה שהיא בדמות של עץ זית. לא משנה, חברים, לא באתי להראות לכם את האמנות, אלא לספר את הסיפור של חיה תומה. חיה תומה, כאמור, התפרסמה לא רק בזכות היצירות אמנות, אלא בגלל שהיא הייתה, לפחות בצורה מפורסמת, היהודיה הראשונה. היא הייתה עולה חדשה מקישינב, מאוקראינה, שהפכה להיות חברה ולבסוף התחתנה עם ערבי נוצרי, אמיל תומה. חלקכם יגידו התבוללות, חלק יגידו איזה יופי. זו הרמה הכי גבוהה של דו-קיום, כשיהודים וערבים מתחתנים יחדיו, אין יותר דו-קיום מזה. אוקיי? אם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו כבר ניסויים כאלה. לטוב ולרע, אני יכול להעריך את זה. מה שאני מעריך קצת פחות זה ששניהם המשיכו להיות בכירים וחשובים במפלגה הקומוניסטית של ארץ ישראל. שניהם כתבו בעיתון שעליו דיברנו קודם, פה היו המשרדים של חדש, היום הם עברו למושבה הגרמנית, אז עוד לא נקרא חדש, כן? ואם תעשו שני צעדים ימינה, פה היא גרה דרך אגב, אם תעשו שני צעדים ימינה, בסמטה הקטנה הזאת, תראו מועדון נוער קומוניסטי, כן? עם סמלים שקיווינו לשכוח. כן. חברים, השלט שכאן, שלט חום, חום לבן, אוקיי, פה, השלט של אמיל חביבי, לפני עשור, הנושא של חג החגים היה שירים, ותמיד נושא הגג הוא דו-קיום. לכל אורך הדרך שעשינו מהמושבה הגרמנית, שעברנו מתחת לצפרדעים, דרך הרובע הבאי ועד לכאן, כל הדרך הייתה מרוצפת במה שנקרא דרך השיר, בעשרות לוחות כאלו עם משוררים וסופרים, יהודים וערבים, שכותבים על דו-קיום, או שיר או סיפור, אחד בערבית, כתוב בערבית מתורגם לעברית, אחד של סופר יהודי, כתוב בעברית מתורגם לערבית.
ככה לאורך הדרך, אבל זה היה לפני 10 שנים, כל הזמן הזיות מתחלפות, זה לצערנו השלט האחרון שנשאר פה לזכר אותו, אותו חג החגים לפני עשור. כן, כן, כן. הדרקון, אין לי מושג מה הוא עושה פה, הוא הופיע פה לפני 5 חודשים בערך. חמוד, יאללה. הוא חמוד, כן, אבל לי אין מה להגיד עליו אומנותית, כן, או אין לי סיפור. כי אני לגחת, אני פשוט לא יודע מה הוא עושה פה, מה, איך הגיע לפה דרקון. חברים, השוק ככה כבר לקראת סגירה, אבל פה יש גברת מאוד מיוחדת שאפשר לפגוש אותה כל יום בשוק. שלום. שלום, שלום. עכשיו, אחד מהדברים שהיא עושה, איפה, איפה הקישויים? איפה הקישויים? צורים, כנראה כבר קיפלו הכל, אבל חברים, מה שהיא עושה, היא מכינה קישויים וחצילים בשביל המטעם הלא... אתם... קוסמחצ'י. קוסמחצ'י, בשביל הקרוב בית עצלות שלא רוצות לשבת שעות ולקלף. היא תביא לקפסה קושעים. שקפו היום, קפו. בשביל הצלנים שלא אוהבים לשבת כל היום ולקלף את הבפנוכו של החציל והקישו. היא עושה את זה בשבילהם, ואז אתה יכול לקנות קופסה מוכנה. של קישויים, שבפנים מקולף, אתה רק צריך לדחוף את האורז והבשר פנימה לתנור, מעדן. בסדר? כן. בסדר, הם מכירים. לא, אחרי שסיפרת, אני רוצה להראות, אז תכבד אותה. בסדר. זה בא לי, זה לא בסדר. היא שאוכל להביא קוסה. קודם אמרת, סליחה? כן. אמרת לבן סעודה, שאחות של איזה פה? כן, נקראת מסעדת הוואדי. מפה? איפה היא? לא ראיתי אותה. היא הייתה סגורה, בדיוק עמדנו מולה. היא הייתה סגורה. אני לא יודע למה היא סגורה. כן, הוואדי עברה מהוואדי. וואלה, אוקיי, אז הנה התקנו אותי שהמסעדה עברה דירה. דרך אגב, הייחוד של הרעיון לזה שהיא תומכת שיש בה אוכל ולא כלום. רק להראות איך הם עליהם. חבר, רק להראות מה מגישים פה, אוקיי? לא מגישים, מה שהיא מכינה, אוקיי? היא מקלפת את הבפנים של החציל והקישור, ממלאים את זה באורז ובשר. קוסה מחצ'י, המעדן השכונתי, זה לא רק של ואדי ניסנס, אבל פה מכינים את החיטאים לדעת. תודה רבה. תודה. שפוף, שפוף. אנחנו פונים פה שמאל לחברים. נו, רק לגשת. הקפה. אז יש פה את מוסטפה, בחור נחמד, חבל הזמן. גם מכין קפה כמו של פעם, הוא מביא את פולי הקפה מארבע קצוות תבל, מפרו, גואטמלה, הודו וברזיל נראה לי. קולה את זה במין מכונה כזאת שמלפני 40 שנה. קולה, אחר כך טוחן את זה במכונה מלפני 40 שנה. מוסיף הל כמו שצריך, בקיצור קפה בטעם של פעם. אנחנו ברחוב הוואדי חברים. מה שאתם תכף מלפנים זה שתי חנויות פלאפל, אחת נקראת פלאפל מישל והשנייה מולה נקראת פלאפל הסקנים, והם חברים בתחרות, הייתי אומר קרב אבל זה יהיה שקר, תחרות מי הפלאפל הכי טוב, בכלל פה ברחוב הזה, בסמטה הזאת יש 3 חנויות פלאפל, כל אחת הכי טובה, אחת הכי טובה בעולם, אחת הכי טובה בארץ ואחת הכי טובה ברחוב. אז פלאפל אברהם. מה אתה? פלאפל אברהם? אתה ניגש לארץ או לעולם או לחוץ? אני לא רוצה אתה מישל? לצלוף קשרים.
אז זאת שקרובה אלינו, אופ, סליחה. זאת שקרובה אלינו. היא הכי טובה ברחוב. היא בת ברחוב. אבל עדיין היא סתם שהכי טובה בעולם. באמת יש להם טעם ייחודי לפלאפל, הראש העיר אני רואה אותו פה כל הזמן. יש להם פלאפל ירוק? הוא לא ירוק, לא. אנחנו ירושלמיות, היה ליד בית לחם, ליד קבר רחל, איש אחד הרבי שהיה עושה פלאפלים ירוקים. אין, אז זה לא סיפר, זה לא סיפר את הסוד, לא היה מוכן לספר. ערבי עם חיוך מקסים, פלאפלים ירוקים הכי טעימים בעולם. פה, 70 שנה הפלאפל הזה קיים, 70 שנה. לא שינו כלום. אוקיי. השמן נשאר מקורי. השמן מחליפים כל יום. אבל חברים, תוהים הרבה פעמים איך שני פלאפלים אחד מול השני שורדים ככה. התשובה היא הבאה, חברים, שפע מביא שפע. בגלל שיש פה תחרות בין שני פלאפלים, כל כך הרבה מורי דרך מביאים לפה קבוצות ולהגיד, תראו, יש פה שני פלאפלים עם תחרות, לא חסר לנו עבודה לשניהם. זה לא חסר. אז זה הסיפור של הפלאפל. אפשר לראות שם בכניסה שלטים באמת של הכי טוב בארץ, בעולם, ביקום, בגלקסיה, איפה שאתם רוצים. אבל חברים, יש להם מדיניות מאוד נחמדה. הפלאפל הזה, 70 שנה חברים, אותה מדיניות. אתה נכנס, אתה מקבל כדור פלאפל. אז מי שלא שומר כשרות, חברים, מי שלא שומר כשרות, תיכנסו, תתכבדו. הם לא אומרים כדור, הם אומרים קציצה. קציצה, נכון. נכון. תגיד, איפה נפגשים להמשך הסיור בשבע? כיכר פריז, אנחנו מסיימים עוד 5 דקות. 10 גג. אני הייתי חיפה שחסור, שנים אפילו, ולפני חצי שנה עברתי דירה לסופיה. באמת? יש שם יהודים? יש כמה מאות גרים בסופיה. לא עניין של יום, אין כסף. בסופיה אני שוחק דירה, פשוט שפה לא יכול להרשות לעצמי שני חדר. פעם שאני אומר, לא. תגידי, היית 10 שנים כאן חיפאי? ככה למדת את העיר? כן. לא בטלת פה? לא, במקור רחובותי. הייתי חיפאי בצבא. חברים, מי שכבר פנה, החנות הראשונה אחרי הפנייה הזאת, המאפייה, שגם היא קיימת פה 70 שנה, ומה שמיוחד בה זה שיש בפנים מכשיר ענק שעובר דרך כל החנות מהרצפה עד התקרה ולכל רוחבה, שנקרא הטרקטור. זה בעצם מין, זה כמו קומביין ענק שפשוט מעביר את כל החלקים של הלחם לכל אורך החנות. פשוט מדהים לראות אותה בפעולה. זה כשהם קיימים, אמרתי 70 שנה, לפני 60 שנה הם החליטו להיות מודרניים והביאו את הטרקטור הזה. אנחנו קבוצה גדולה, אז אני לא אכנס פנימה. מי שרוצה חברים, יש פה תחנות תבלינים הכי יפה והכי מיוחדת בחיפה. מי שרוצה חברים נכנס, עושה סיבוב, נהנה מהריחות והניחוחות. וחוזר, משלים את הסיבוב, יש פה אפשר לעשות סיבוב, וחוזר אלינו, אנחנו ממשיכים לתחנה האחרונה לסיום מתוק. תגיד לי, בתוכנית לימודים בעוצפי, יש לך מערכת חינוך? למי? הם בני שנה הילדים שלי. מה תעסק כשהם יהיו במערכת החינוך? אני אסע רבע שעה לדניה. אז חברים, מי שרוצה תיכנסו, לא להתבייש, חברים. זה התבלינים? הם לא נושכים, כן, זה החנות תבלינים. זה ריח טוב גם מבחוץ. ומה הטרקטור? איפה הוא? זה המאפייה שבתחילת הרחוב. הם בדיוק סוגרים, אז קשה לראות את זה. אומרים, תעשו סיבוב ובואו תחצו את הכביש. יש עוד מקום אחד שאני פשוט חייב להראות לכם, ואז נסכם את הסיור.
שאוהב חברים פה, זה אוכל ביתי לקנייה. מקום הכי טוב ככה להצטייד במאכלים המקומיים. כן, כאמור חברים, לא לצפות למשהו כשר בוואדי, למי שכשרות חשובה לו. תשמע, רוב העסקים פה הם בבעלות נוצרית, אז אין להם את הסיפור הזה. הקצביות, פה בהמשך יש מלא קצביות של מוסלמים. אני מניח שהן כולן חלל, אבל לא יצא לי לבדוק את זה לעומק, אני לא... לא, אולי אם אין ערב מחפות וכאלה, לא, אין. אז חברים, המקום האחרון שאני רוצה להראות לכם, עוד פנינה אחת בוואדי, אוקיי? כולכם ראיתם בקלאווה בחיים, אבל לא ראיתם את המקום הזה. אז חברים, זאת משפחת אלהדי, שהביאו את הממתקים להתמחות ברמה אחרת, כי לא רק שהם עושים אחלה בקלאווה וכנאפה, אבל הם גם המומחים מספר אחת בעולם לבניית פירמידות. יש שמועה שהם בנו את הפירמידות במצרים, סתם. אבל הם מתמחים בלבנות פירמידות מכנאפה, וזה מה שתראו עוד דקה. הלו. בסדר, תן לי רגע, אני אשאל את הקהל כמה ירצו חומוס, אוקיי? אני... שנייה רגע. חברים, כמה מכם ירצו ללכת לחומוס? אני, המנהל של החומוס, אליהו, שנמצא 10 דקות מכאן, המקום הכשר, שואל אם להישאר פתוח חצי שעה שעה בשבילכם. יש אנשים שמעוניינים ללכת לחומוס? תרימו ידיים. כמה אנשים? משהו כמו 8-10? יש לי איזה 10 שירצו להגיע לך. אני מסיים עוד דקה. ואני מסיים בוואדי, זה 7 דקות מפה. באלנבי, כאילו. כן, אני... זה מה שירים ידיים כרגע, אני לא מתחייב לכלום, בסדר? אני לא עברו את הדקה. תחכה, שישאר פתוח. יאללה, תשאר פתוח. תשאר פתוח, המנהל ביקש, תגיד שהמנהל. המנהל ביקש להשאיר פתוח, יאללה, ביי. טוב. אנחנו קבוצה של 7. אוקיי, בסדר. הוא יישאר פתוח, זה בסדר. הוא רוצה לדעת אם בכלל יישאר פתוח או לא, כי אני ביקשתי ממנו במיוחד. טוב, חברים, מי שלא ביקר, חברים, תיכנסו רק תציצו, תראו איך זה נראה בפנים. זה היה בקלאווה. מסעדת איסקנדה הייתה פה. זה למטה. מה זה, אירועים? היום זה בית מרקחת, או מעבדת סלולר עכשיו. בואו נחצה למקום שאפשר לעמוד כולנו. קו פריז זה 10 דקות בכיוון האור. 10 דקות? כן. הוא עד שסיימו לבנות הבית שלו בדאלית אל כרמל, הוא גר באוהל בעוספיה. שתי עונות קיץ, ואז עבר לזה. אמרת שהוא עצמו כמעט ולא בילה בדליה, יותר בילו שם אליס ונפתלי. טוב. חברים, כאן מגיע הסיור הראשון שלנו להיום לסיומו. הכרנו קצת את ההיסטוריה של המושבה הגרמנית וההשפעה הדרמטית שלהם על ארץ ישראל. דנו קצת על נושא הדו-קיום, נראה לי שזה נשאר כשאלה פתוחה, אבל זה נושא מרתק לשמוע, כבר ראינו את הסיפור של חיה תומה, שכחתי להזכיר את הסיפור של סמי מיכאל עם סיפורו חצוצה בוואדי, הוא התגורר פה כמה שנים. הספר חסות, אוקיי, אני לא מכיר אותו פשוט, את חצוצה בוואדי כן קראתי, זה היה חובה לבגרות. זה כבר בריחה. אז שם הוא מתאר את חייו בוואדי, הוא מספר על בחור צעיר, עלי חדש, קוראים אותו אלכס, שמגיע לוואדי, שוכר דירה בקומה השנייה, מתאהב בבחורה ערבייה, אבל זה יחסים סוג של בלתי אפשריים, מתאהבים. ביחד, היא נכנסת להיריון, הוא מתגייס לצבא, הוא נהרג במלחמת לבנון הראשונה, ואז היא מגלה שהיא בהיריון והיא לא יודעת מה לעשות עם הילד, כי בעיקר היא לא יודעת איך לגדל אותו.
יהודי, ערבי, חצי חצי, כל האופציות רעות. נוצריה. אז זה הסיפור של חצוצה בוואדי, אבל זה ככה, בזעיר אינפין על כל הנושא של יחסי יהודים ערבים, יישאר פתוח, אני צערי כבר מישהו שאל אז נתתי את הסיכום שלי, אבל אני אחזור על זה חברים. אני לא יודע אם הדוקים האמיתי שמתקיים פה בחיפה, בוואדי ניסנס ובעיר התחתית, האם זה התקווה לשלום עולמי או שזה היוצא מן הכלל המעיד על הכלל. אין לי תשובה לזה, נשאיר את זה פתוח חברים. תודה רבה. שנייה, רק אני אגיד קצת על המקומות האחרים. אנחנו עכשיו שתיים הפסקה. אני עדיין לא חיביתי. שבע נפגש בכיכר פריז ובכיוון שם. שבע בכיכר פריז. אחי, עכשיו חיביתי, אולי עכשיו זה יעבוד. מי שפורש, ירון.